לגבי איכות המים נכתבו הרבה מאוד דברים, חלק טובים, חלק פחות טובים. שאני שואל את האנשים, את החברים, תגיד מה אתה שותה? יש לי פילטר עם אוסמוסה הפוכה. לי יש בר מים. אני קונה בקבוקים ושותה רק מבקבוקים. אז מכיוון שהתשובות הן כאלה שונות, החלטנו כמה חבר'ה מראשון לנסוע לאתר אשכול, לראות מה מקורות עושה בקשר לאיכות המים שאנחנו שותים. אתר אשכול הוא בעצם מפעל סינון שמטפל במים שנשאבים מהכנרת ולאחר טיפול מוזרמים למוביל הארצי. בנייתו החלה בספטמבר 2003 ונמשכה כ3.5 שנים. המפעל הופעל ביולי 2007. עלות הקמת המפעל כ500 מיליארד שקל. המים נשאבים מאגם הכנרת לגובה של 357 מטר ומוזרמים למאגר מי גלם בנפח של כ4 מיליון קוב. המפעל יכול לספק עד 450 מיליון קוב לשנה או כ1.7 מיליון קוב ליום לפי הנחיות רשות המים. שיטת הסינון היא דומה למה שקורה במערכת הסינון הביתי. בדרך כלל המים עוברים דרך מסמם פחם שלוקט את החלקיקים המרחפים, בקיצור הלכלוך. בערך כל חצי שנה החברה שמכרה לכם את המערכת מתקשרת אליכם כדי להחליף את הפילטר. אמרנו דומה, אבל קצת שונה, אז נסביר. בעוד שהפילטר שלכם בדרך כלל הוא גליל באורך כ30 סנטימטר, עובי כ5-6 סנטימטר, המסננים של אתר אשכול הם קצת יותר גדולים. כמה יותר גדולים? 380,000 פעם יותר גדולים, ויש 24 יחידות כאלה. מזרימים את המים על החלק העליון של פילטר הסינון. המים עוברים דרך מצע פחם בעובי 2 מטר, ובתחתית המים יוצאים נקיים. אז איך מנקים פילטר בגודל כזה? מחליפים? כמובן שלא. כל 24 שעות או 72 שעות מפסיקים את הזרמת המים בחלק העליון, ובאמצעות משאבות לחץ גבוה מזרימים מים בכיוון הנגדי מלמטה כלפי מעלה, מה שנקרא שטיפה נגדית. המים דוחפים את הלכלוך כלפי מעלה, ובהמשך המים מלוכלכים מפונים מהפילטר על ידי תעלות. זמן השטיפה הנגדית הוא כשעה. איזה יופי. שימו לב לפילוס, מאוד חשוב. במעבדות של המפעל מתבצעת בקרת איכות על המים ברמה גבוהה ביותר, המבטיחים איכויות מי שתייה מעולות. ולאחר שראינו מה נעשה על ידי מקורות בעניין איכות מי השתייה, אני ממשיך לשתות מים מהברז.